טוב, אז החלטתם לעשות את המפה 9, או שחלק מכם מכירים אותה כהמפה IX. פה תוכלו לדעת איך אתם יכולים להשיג את המגן. אחלה דבר. טוב, אז פה אנחנו הולכים לחלק הראשון של המגן, נמצא בטמפל של הרע. כמו שאתם רואים, הנה זה החלק. יש לו שלוש מקומות, זה אחד, זה שתיים, וזה המקום השלישי שהוא יכול להופיע בו. קל למצוא אותו, בלי יותר מדי סיבוכים, הראיתי לכם את השלוש ספוטים שהוא יכול לצאת בו. פה זה החלק השלישי, יש לכם פה על המדף בצד שמאל. אתם עולים במדרגות, בקומה האמצעית, אחד מהפסלים יחזיק את החלק. אם לא, אז יש לכם את הספוט השלישי, שזה נמצא מתחת לפסל, שוכב, הנה אתם יכולים לראות אותו פה, יצא לי במשחק פה. עכשיו אנחנו נלך לחלק השלישי. החלק השלישי נמצא בפרק של אודין, נמצא פה ליד הגרטל הזה עם הנשקים. יש לכם אופציה שנייה שהוא יימצא בקומה האמצעית על שולחן עם מגנים. הנה פה בדיוק במקום הזה. והאופציה השלישית, שאם לא מצאתם אותו בשום מקום, זה פה. שאצלי זה היה במשחק פה, הנה ככה אני רואה חלק. עכשיו, מתחת לאודין אתם הולכים, אתם מרכיבים את המגן ואתם יכולים לקחת אותו. וזה הכל, קיבלתם לעצמכם מגן, תהנו במשחק.